קרניבורים יקרים, היום נכין ארוחת חג מדהימה. חיים, בוא נה. אהלן, אהלן. טוב, אז אני אתן הקדמה קטנה. אני יודע שאתה לא מתראיין. חיים הוא מבעלי מעדני גורמי. מה הבאת לנו פה היום, חיים? היום הבאתי אונטריפ. אונטריפ בעצם זה החלק שבין הצלעות לאנטיקות. שמה שיפה בחלק הזה, שאם הוא טוב, הוא הופך להיות דנבר. עכשיו אני מציע שלפני שנכין את המתכון לחג, תחתוך לנו כמה סלייסים דקים ונשים אותו בעצם על המחבת. מלח פלפל ואנחנו... אוף! אני חולה על הרעש הזה. הכי כיף על הדרך ככה להתפנק. יא וואי וואי, כמה מיצים, כמה שלי. זה הפינוק. רוצה לשאול שאלה, מאיפה הבשר? הבשר הזה מגיע מארגנטינה, מאחד המשחטות שאנחנו עובדים איתם. ככה בן אדם מקבל שכל הפחת עלינו. מקבלים אותו ממש נקי, מוכן, לא צריך לגוע בו בכלל. יאללה, בוא נתחיל עם המתכון. לוקחים את הנתח, שמים אותו על נייר האפייה. פה יש לנו נייר האפייה המקצועי של הקרניבורים. שמים שמן זית, נותנים לו ככה ליהנות. כף מלח, פלפל גרוז שחור, צילן. כל הכיוונים אנחנו מעשים את הבשר, שיקבל מסאז' כמו שצריך. אנחנו הכנסנו את זה ככה, נייר קצבים זה בעצם השילוב של נייר כסף ונייר אפייה. אם אתם מכינים בבית, אז נייר אפייה, ואז נייר כסף עוטף את הכל, מן טופי. ועכשיו נסגור. ולתנור, מכניסים את הנתח בעצם ל-40 דקות ב-200 מעלות, מנמיכים ל-180 לשעה ורבע, שעה ו-20. דניאל, תוציא את הבשר מהתנור, בבקשה. הנה, מוכן. הנה, אנחנו מגיעים. איזה מתנה, וואו, וואו, איזה יופי. הגיע הרגע, חיים, הריח פה מטורף. תראו, תקשיב, הוא מתפרק פה ברמה מטורפת. עכשיו ניתן פה כמה חיתוכים, תראו, זה ג'וסי. כל המיצים, כל הטעמים. אז לא אומרים משתבחוש. 89.90. לקילו, בכל הארץ, ארגנטיני, מובחר. חלק ממנו אפשר לעשות דנבר, לעשות על המחבת, ליהנות, על המנגל. אנחנו בדרך כלל עושים את זה ביום חמישי מבשלים, מקררים, ביום שישי פורסים, נשמים בפלטה עם כניסת שבת ויש עונג שבת. באמת יש פה נתח שהוא, רק תראו. וואו, מדהים. כיף גדול. אז יש לכם פה אונטריט, well done, שהוא רך וטעים והטעם שלו פשוט מדהים. ארוחת חג? אחלה חג. שנה טובה ומתוקה. שנה טובה, חברים.